Certo che non si l'ha mai. Perché Martin Bonim? מה אתם מנסים לעשות? אנחנו מנסים ליצור כזה משהו ביחד. כי מה ביחד? מה אתם מנסים לבנות? אנחנו מנסים לשלב שתי דברים ביחד, שיצור דבר אחד. מה אתם בונים? אנחנו לא בית מזכוכית עם בריכה. ואתם עובדים ביחד? כן. אם זה ייתן לנו להצטרף לקבוצה, כן. אתם בונים? אני לא שואלים. בונים, אני בונה מערכת. טלוויזיה. מערכת? למה אתם עובדים ביחד? אני לא שומע. למה אתם עובדים ביחד? מה קרה לכם? בגלל בעיות התחברות, אבל תקראו את זה. מה המשמעות של המכונה גלידה לאי? אולי אפשר שאפשר לבחור טעמים בשלוש שפות. אבל לא יודעים ערבית. אוקיי, אז מה צריכים לעשות? לא יודעים, לא יודעים, אבל אנחנו לא יכולים לעשות אפשרות שלושה שפות. למה לא? אני לא רואה את המשתמש שלי, אני רואה שוג של ענן אדום כזה, וגם אני לא רואה את העולם, ואני לא יכול לזוז. איך זה לעבוד על מחשב אחד בתוכנה הזאת? לסוף של התוכנית שלנו, שאנחנו בנינו, חלק הצליחו לבנות, חלק הצליחו לבנות ביחד, שאני מאוד שמח, חלק הצליחו לקרוא מה שהסטודנטים כתבו והצליחו לעבוד ביחד. אני יודע שחלק מכם היו בעיות לעבוד ביחד, חלק מכם היו בעיות טכניות, אז כל זה תורם לנו לחוויה. אנחנו בנינו, אתה בנית רמקולים, אני בניתי רמקולים, ו... אתה לא בנית רמקולים, אתה בנית ספארקי. גם וגם. אוקיי. לא, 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 היה רמקול, ואני בניתי, ואז אתה פשוט נכנסת, וזה מזיז את האבטר, ואז זה גם מזיז את העכבר. אוקיי. אז זה לגמרי העיף הכל, בגלל שזה לא היה בלינק, זה הרס. אבל הסטודנטיות כתבו לכם לעבוד ביחד. זה השפיע על העבודה שלכם? חצי ככה. מה זה אומר? כל אחד היה לו תפקיד, ואז היינו צריכים לחבר את הכל ביחד. אז למשל, אני ניסיתי לבנות את הרמקולים, נתיה היא ניסה לבנות עוד משהו לטלוויזיה, שלא כל כך הבנתי מה זה, אחרי שהוא סיים את ספארקי, ואת העיר לא כל כך ראיתי מה היא עושה. מה את עשית, העיר? אני ניסיתי לבנות שולחן, אבל זה לא כל כך עבד. כאילו, זה עבד, אבל... סיים את שולחן כזה, זה עז כזה. אבל ביחד, לטובת הכלל. כן. איתי, איך הרגשת שסיימת לבנות משהו? אז כאילו, שמרגישים... שאחרי שהתאמצת על זה הרבה זמן, זה כיף. עכשיו אפשר להתחיל משהו אחר יותר טוב, אחרי שאתה גם טיפה יותר מנוסה בזה. ואם אתה מנוסה, מה האחרים יכולים? יכולים לבקש מהם עזרה או משהו כזה, ואפשר גם, נגיד, שאני אתן להם רעיונות, והם יכולים לתת לי רעיונות. דניאל, מה את חושבת על כל התוכנית, כל הפרויקט? אני חושבת שלילדים בתוכנית אמירים האתגר הזה של לבנות דברים כאלה במחשב ובאי, אז ביחד זה מאתגר מאוד, אבל יש כאלה שמצליחים ויש כאלה שלא, וזה מאתגר. אני אומר לכם לקום, אתם עוקבים אחריי, ואנחנו הולכים למספר 3 של בועז, של יהל, ואנחנו נכנסים שם לבריכה. בואו אחריי בבקשה, בהליכה. אודי, למה אתה באוויר?
אנחנו לוחצים על על הקומה השנייה. לוחצים על הקומה השנייה. כל אחד להיכנס לבריחה לישיבה שלנו. יש פה נייר טואלט. לא, אני קצת יתקוע בחיים. אין תקציב למגבות.